טוב, אז חבר'ה, בבקשה רק טיפה שנייה נעלים מהר, בואו נעבור את זה כבר, כי באמת שנמאס לנו. חייבים להגיד את זה? אנחנו יודעים שזה ערב, ואנחנו כבר לא בשטח, ואתם יושבים, לא עושים שום פעילות פיזית, וזה לא ששמנו חומר משתן במים, אבל תשתו כל הזמן, אתם חייבים לשתוק, מתייבשים כל הזמן, צריך לשתוק ממש חשוב. אוקיי, תקשיבו לה, היא אומרת את האמת. מעבר לזה, כולם עכשיו תשומת לב, היי, בנות, מקדימה. קצת תשומת לב, צריך לכבות את הפלאפונים. הודיעו לנו עכשיו שיש תרגיל של הצבא, אוקיי, וזה לא לעניין שנהיה ככה עם הפלאפונים בזמן שהם מתעסקים עם הלוויינים שלהם, שלהם מורשים, ולא משנה, הוא הלך לאיזה שיח, הפשיל את המכנסיים, ובנס הגיע נביא מהשמיים, אליהו אמר לו, הציל אותו, הלכו את השערה ממש, אז חבר'ה, רציני, לקחת את זה. עוד כמה עניינים, תחזיקו על קצת, סבבה? אנחנו פה בשטח וזה, אנשים נדבקים מהר, אוקיי? תיזהרו, זה מדבק, לא כדאי. כמה חבר'ה פה כבר נדבקו במגפת מורה לאזור דרום? שקט בבקשה, זה לא הגיוני. תשמרו על עצמכם. אתם מדביקים את זה עכשיו, בבקשה. בכל פעם שאתם מרגישים שאתם, נגיד אתם חבר'ה, סבבה? כל שתורשים, לכו בבקשה לרחוץ ידיים, 30 שניות מתחת למים, עד הצוואר ומאחורי האוזניים, ממש חשוב, לא לשמור על זה, טוב, נוהל דיווח כרגיל, אם אתם רואים הקרב, מהר מאוד לפעול, לספר למדריך שלכם, הוא כבר יעביר את זה לראש, הוא יעביר את זה לרכז של המפעל, הוא יעביר את זה לעומרית סופיות. רק אחרי שאתם מקבלים את האישור של עומרית סופיות, אפשר להתרחק מהאזור, אוקיי? ודבר אחרון, באמת אחרון, אנחנו עוברים בדרכים כל מיני מטעים וזה, נורא מפתה, לא לאכול מהמטעים, סבבה? זה מיועד לצוות, סבבה? לא לאכול מהמטעים, וזהו, באמת שמרו עצמכם, אתם כבר גדולים, אתם יכולים כזה לעבור את הסמינר הזה בלי בעיה, שלא נצטרך לשלוח חניכים הביתה, סבבה? וזהו, תהנו מהערב.